העיר פתח תקווה מאוד התפתחה, וריבוי האוכלוסייה גורם גם לריבוי מכוניות, אבל מקומות חנייה אין בשפע. אפילו חנייה בכחול לבן קשה למצוא. אז מה עושים? נוסעים ביחד עם בן זוג או בת זוג, נשארים באות, הנהג נשאר באוטו, והשני עושה את הפניות או כל מה שצריך. אז נקווה לפתרון, אני לא יודע איזה קסם צריך להיות. אולי פשוט נמכור את המכוניות ונתחיל להשתמש ברכבת קלה שיעבור ימות המשיח, ואז לא נצטרך מקומות חנייה. שלכם יום מקסים, יום של נתינה ללא תנאי, יום בו תעשו ואהבת לרעך כמוך מכל הלב, ותעזבו למעוטי יכולת. וכמו כן, אל תשכחו, תצטרפו לתנועת כמוך בפייסבוק, תבחרו את אחד הפורומים שם ותצטרפו, וכמו כן תשלחו את עמותת Give for You, תשלחו את האפליקציה למעוטי יכולת שזקוקים לתרומות כספיות או מתנדבים או חפצים ואוכל. give4u.org האפליקציה donate.give4u.org. יום מקסים.